קיבלנו גם מגבעת חביבה, אני רואה גם שהמנכ"ל יניב שגיא נמצא, אז תודה שבאת גם לכאן. והפנית תשומת ליבנו שהשנה התקציב הזה בכלל לא אושר והוא לא קיים. ושוב, התקציב המועט הזה, וזה החלק הראשון של הדיון. וגם כשמדובר במיזם חינוכי לחיים משותפים בצורת הפנימייה שהוקמה בעמל רב בגבעת חביבה, אני רואה שהם גם לא מקבלים הכרה בדומה לפנימיות אחרות, כמו למשל הפנימייה בכפר הירוק. אז שוב, זה שני נושאים שהייתי מצפה שדווקא משרד החינוך פשוט יקפוץ על ההזדמנות, שהנה יש סוף פרויקטים בתחום הזה שצריך לממן אותם ולתגבר אותם, ואנחנו נדהמים לגלות שמשרד החינוך בעצם עושה את ההפך. אני מקווה שבסוף הדיון הזה נוכל בהחלט להתקדם ולשמוע גם בשורות טובות מאנשי משרד החינוך. בהחלט. תודה רבה חבר הכנסת ג'בארין. אני משתדל, נוהג, לתת למי שמשקיע ומגיע לפה ולא נשאר בזום לדבר. אז יניב שגיא, בבקשה, מנכ"ל גבעת חביבה ואיש שעוסק הרבה שנים בנושא ובתחום. נשמח גם רגע לשמוע בהרחבה, אבל גם ספציפית, מה היית מצפה שמשרד החינוך יגיד, כשמיד אני אפנה לנציגים שלו. בבקשה. אז קודם כל, תודה רבה חברי הכנסת רם שפע על הדיון הזה, וליוזמים פה חברי הכנסת רם בן ברק, יוסף ג'בארין, תמר זנדברג, שעזרה שהדבר הזה יתקדם ומלווה את זה לאורך שנים. אני חושב שהדיון הזה, למרות מיעוט המשתתפים בו, אולי הדיון החינוכי החשוב שיש שאפשר לקיים כיום בישראל, ודווקא בשנת קורונה. אני אפתיע אותך, יש קורלציה, רמת העומק והזה, קיצור, הבנת. אני רוצה להסביר... למרות שארבעה חברי כנסת זה לא מעט. כל מי שפה... לא נמצא פה מספיק. כל מי שפה שווה זה. אני רוצה להגיד, באמת דקה, שתיים, רקע, ואז ייכנס לנושא הספציפי. במדינת ישראל יש 20% אזרחים מהחברה הערבית. הייעוד של גבעת חביבה זה לפעול כדי לייצר לארץ שלנו תשתיות לחברה משותפת ושוויונית לכל אזרחיה. כל אזרח צריך לראות את ישראל בית שלו, והמדינה צריכה להתייחס באופן שוויוני לכל אחד מהאזרחים. פה לא מדובר בשמאל וימין, פה פשוט מדובר באזרחות אמיתית נכונה כלפי כל אזרח. בהקשר הזה, גבעת חביבה פועלת בחמישה ערוצים. ערוץ אחד זה ערוץ של יצירת שותפויות בין רשויות שכנות. ערוץ שני הוא ערוץ של הוראת השפות, השפה העברית והשפה הערבית. הערוץ השלישי הוא ערוץ של תוכניות לשוויון והעצמה של החברה הערבית. ערוץ הרביעי הוא ערוץ שנותן הצעות, בעצם כבר עלו כאן בכנסת, תוכנית מפת דרכים שלנו, איך לשנות מדיניות לחברה משותפת. והערוץ הגדול ביותר והחשוב ביותר מבחינתנו הוא החינוך לחיים משותפים. ב-2016 היה דוח של מבקר המדינה, והדוח הזה הראה שהמדינה שלנו עושה מעט מדי, מאוחר מדי, לטובת החינוך לחיים משותפים. משרד החינוך שלנו, מתקציב של יותר מ-60 מיליארד שקל, משקיע מספר מועט של מיליונים לטובת הדבר הזה. מזה אנחנו מבינים מה החשיבות שכיום קיימת במשרד החינוך. לשמחתי, בגבעת חביבה יש הכרה על ידי משרד החינוך, לא משנה מי השר. השר גדעון סער תמך בתוכניות שלנו, והשר בנט היה שותף לתוכנית שלנו שמעצימה את היכולת לדבר עברית דבורה באמצעות תוכנית שגבעת חביבה פיתחה, שמורים יהודים מגיעים לבתי ספר ערבים. ואנחנו כיום נמצאים בשוקת שבורה שגם התקציב הקטן שהיה במטה המצוין שמובילה דנה פרידמן, דוקטור דנה פרידמן, המטה לחינוך אזרחי וחיים משותפים, היה שם 2 מיליון שקל בלבד, גם התקציב הזה לא נמצא בשנת הלימודים הנוכחית ולא מאפשר את הפעולה שלנו. דווקא בקורונה ודווקא כשהתלמידים כל כך מופרדים, אנחנו פיתחנו תוכניות, התאמנו את כל התוכניות שלנו. ב-2019 8,000 בני נוער, מורים, מחנכים, מנחים, עברו את התוכניות שלנו. עכשיו אין תקציב. הדבר הזה בעיניי הוא פשוט לא סביר, הוא פוגע במדינה שלנו. זה דבר שצריך לתת לו מענה מיידי. אני מצפה
מהוועדה, אני מצפה מוועדת הכספים, אני מצפה ממשרד החינוך, מי שהחליט לשנות כי הוא רוצה לעבור ממיזמים משותפים לתקנות אחרות, תתכבדו ותבנו אותם לשנת הלימודים, לא הנוכחית, אלא הבאה אחריה. אל תוותרו על שנת הלימודים הקיימת למען ילדי ישראל. זה התפקיד של משרד החינוך. והדבר הנוסף הוא, מעבר לנושא של התוכניות של החיים המשותפים, שחשוב לי להסביר, חלקם תוכניות של מפגש, אנחנו עשינו התאמה למפגש מקוון, חלקם תוכניות של למידה משותפת, חלקם תוכניות של מנהיגות נוער, חלקם תוכניות של השתלמויות למורים, כל הדבר הזה עומד קפוא, כי כרגע משרד החינוך עצר את זה. אני מבקש את זה להחזיר, ואני מבקש את הוועדה הזאת לתמוך את זה. אבל זה לא רק זה. אנחנו הקמנו לפני שנתיים, בעידוד גדול מאוד של משרד החינוך, ושוב תודות למשרד החינוך, הקמנו את בית הספר התיכון היחידי בעולם שנועד להיות בסיס למנהיגות לחיים משותפים ושלום. חצי מהתלמידים מגיעים מרחבי העולם, ושוב תודה למשרדי הממשלה השונים, שגם בקורונה דאגו שהדבר הזה יתאפשר. בית הספר הפנימייתי הזה פועל. והחצי השני הם תלמידים ערבים ויהודים בחלוקה מדויקת. חציים ערבים וחציים יהודים, שלא רק מגיעים ללמוד ביחד, חיים ביחד. אין עוד דוגמה לבית ספר כזה, אין עוד דוגמה לפנימייה כזאת, ששם יש חיים משותפים בהיקף כזה של יהודים וערבים בגיל התיכון, והדבר הזה כיום לא נהנה מתקצוב. זה לא הבית ספר הפנימייתי הראשון בישראל שקם במודל הזה, קם לפנינו אמיס, בית ספר מצוין שעוסק בקיימות וסביבה, נמצא בכפר הירוק, הוא מתוקצב על ידי משרד החינוך גם לפנימייה, ואנחנו מתוקצבים רק על ההוראה ולא מתוקצבים על הפנימייה. יש לזה הסבר? קיבלתם הסבר למה? שאין תקציב. אז אני מכיר את מדינת ישראל שעובדת על פי תבחינים שוויוניים, ככה אני מכיר, מכיר ומוכיר, ולכן אני מצפה שהדבר הזה ייפתר, יהיה את התקציב הלא מאוד גדול לעוד פנימייה שעושה את אותה פעולה, ובזה אני חושב שתוכלו לבוא ולעזור למוסד היחידי שפיתח תוכנית למנהיגות לחיים משותפים שכל כך נדרשת לעתיד שלנו. יניב, באיזה תקציב מדובר על הפנימייה? כמה כסף? היקף של כ-2.5 מיליון שקל בשנה. פנימייה כזאת היא מקבלת, וזה מה שאני מצפה שאנחנו נקבל. וכתוב פה, אני קורא פה מסמך שאתם כתבתם, שאתם בעצם מייצגים 40% מכלל הפעילות החינוכית בתחום הזה בישראל. אז מי עוד? יש ארגונים רבים, תראה, גם בטח נשמע עוד מעט את דוקטור פרידמן מציגה, היו בתקנה שהופעלה באמצעות מיזמים משותפים עוד 7 ארגונים נוספים, אגב לא כולם בתחום היהודי-ערבי, יש לדעתי צורך לייעד תקציב יהודי רק לנושא היהודי-ערבי, כי זה נושא שנמצא בעיניי בנפשנו, וכן, בדוח שראינו של מבקר המדינה על היקף הפעילות, כשאני יודע מה היקף הפעילות שלנו, okay. אז לכן אנחנו מבצעים 40% מהפעילות. ולבסוף אני רוצה להגיד מה אני מבקש שיצא מהוועדה הזאת. אני מבקש שהוועדה תדאג לדחוף את משרד החינוך להפעיל מיידית מתוך אותם 11 מיליארד שכבר הושמו. תקציב ההמשך, כן. התקציב ההמשך. לקחת 2 מיליון שקל ולהפעיל את התוכניות כבר עכשיו בתוך שנת הלימודים הנוכחית, מבחינתנו זה להיות או לחדול, ואני מבקש גם שתמצאו את הדרך לדחוף לתקצוב שוויוני של הפנימייה שלנו למנהיגות לחיים משותפים ושלום. ותודה, תודה על עצם הדיון. תודה רבה יניב. בבקשה, תמר זנדר, ושמחים לראות אותך בוועדת החינוך. תודה. אמרתי את זה לרם, אני אומר את זה גם לך. כל מי ש... כן. תודה רבה. תודה לחבריי היוזמים על הדיון מהיר. אני גם, כאמור, פניתי אליך בנושא הזה. אני חושבת שיש איזו תחושה, ואולי באמת הרבה ממנה מתמצא בוועדה הזאת, בתור ועדת החינוך והתרבות והספורט, יש איזו תחושה שיש דברים, כמו שאומרים, שווים ושווים יותר, יש שווים ושווים פחות בקורונה. יש כאלה שעניינם חוזר ועולה חדשות לבקרים וכל הזמן מעסיק את מהדורות החדשות ועד כמובן ועדות הכנסת,
ויש כאלה שאיכשהו נדחקים. יותר נוח שנדחקים וגם באיזשהו שקט מוזר שלא מדברים עליו. הבוקר לדעתי בוועדת